ננח נחמן נחמן מאומן, בשם השם נעשה ונצליח. שבוע טוב לכולם, השם יברך אתכם, השם ישמח לנו את הנשמה, שנהיה מאוזנים, שנזכה לדבר כל יום עם השם כמה מילים מהלב היפה והנקי והשמח שלנו, שהאישה תהיה רגועה, שהילדים יחייכו, שהפרנסה תרד בלי עבודה קשה. יהי רצון בלי עבודה בכלל, וכל היום נעסוק בתורת תפילה ויראת שמיים. דירה בלי משכנתה גדולה, מפלס אחד. שמח ומסודר. שגם המסע ומתן שאנחנו עושים לא יהיה עם אנשים נודניקים, עם אנשים קלים, שיהיה כיף להביא את הברכה הביתה. בלי אפשר הנחה. לא עם נודניקים. כן, שקלים כאלה. שיבוא פנני, ואדם שאתה עושה איתו עסקה, אתה מוכר לו, הוא אומר לך תודה, ומרגיש שהוא נהנה מהברכה. לא שהוא מרגיש שאתה עוקץ אותו ומתבאס למה אתה מרוויח 30%. אנשים טובים, שיהיה כיף. אז זה נאמר, האל עזן אותנו בחן, בחפת, ברווח וברחמים רבים. מה זה בחן? מה ההפך מחן? חיעור. פרנסה שבאה בחן זה עסקה נוחה. הפך מעסקה עם אנשים שלא נעים להיות בקרבתם. השם יצילנו, אמן. לחיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שבוע שעבר דיברנו על העניין של האמונה, כמו שאתם זוכרים. אני רוצה לעשות חזרה וסיכום קצר על השבוע שעבר. אחד השיעורים. כן. זה שיעור ששמעתי מנתן. כן. כן, הייתי, הוא התחיל את השיעור בעברית. כל שבוע ברעננה. הנה הרב אליה. או, ברוך הבא, יקלי. מה קורה? אהוב ליבי. יקיר העיר, יקיר. עכשיו אני אגיד את הסיכום של השיעור. אני טיפה מסכם לטובת אלה שלא היו. כי האמונה זה דבר מאוד מאוד חשוב. רבי נחמן אומר בספר המידות, אות א' אמונה. אמונה ראשי תיבות, נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים. על ידי האמונה הבן אדם מקבל בהירות שכלית. הקדמה קצרה בעניין האמונה. האמונה היא בטבעה חלשה. האמונה היא בטבעה חלשה. האמונה היא כמו פרח. כמו פרח מוגן. הפרח, כשאתה שותל אותו באדמה, צריך שיהיה לו שמש, שיהיה לו מים במידה הנכונה. יותר מדי שמש מקלפת אותו, יותר מדי מים סוחפים ומכחידים אותו. צריך לשמור עליו מכל מיני פרושים ומזיקים אחרים למיניהם. וצריך לשמור את הגדילה שלו לאט ובעדינות. אותו דבר האמונה. האמונה היא חלשה, הרבה דברים פוגעים בה, וצריך תמיד לשמר אותה כמו האישה. על האישה אנחנו מתחייבים לה בכתובה, שערה כסותה ועונתה לא יגרע. מתחייבים להביא את הילדים, להביא לה שקלים, ולקנות לה בגדים. מובא בשולחן ערוך שמי שיתחתן עם בת עשירים, זה לא קשור אלינו פה, אבא שלה שיחק בביטקוין בתקופה הקודמת, הוא הכיר את הבת שלו באינסטגרם, הם התחתנו, הוא מחויב לפרנס אותה כדוגמת מה שאבא שלה היה מפרנס אותה בביתו. אף על פי שבן אדם רגיל שנשא בת ישראל בכשרות, מחויב לה בפשיטות. ילדים להביא לעולם, בגדים, בצורה נורמטיבית, לפי כללות הדור, וממון, שתמיד יהיה לה כסף למה שהיא צריכה. אותו אחד שלקח בת עשירים, ידע שהוא לקח מישהי מלבל אחר, הוא צריך לפרנס אותה לפי מה שהיא הייתה רגילה. הנשמה שלנו ראתה את הקדוש ברוך הוא בשמיים עין בעין.
כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. היה לנו בהירות שכלית ונשמתית מאוד חזקה בעולמות העליונים, בראיית והכרת אור הקדוש ברוך הוא. אחת הסיבות שירדנו לעולם, כתוב בספרים הקדושים, למעלה, בגלל שרואים את אור וגדולת השם, אין בחירה לבן אדם אם לעשות את רצון השם או לא. זה כמו עכשיו שאתה נמצא לדוגמה, לאבדי ליד צדיק גדול, עכשיו בא בסלי פה. אין מצב שאתה תדבר גסויות לידו. למה? הכבודה שלו, הברקה שלו, הפה שלך לבד, מתחיל לזמזם מזמורי תהילים. למעלה מרוב אדר, גאון וגדולת הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה לעבור על רצונו. אז הוא הרחיק אותנו ממנו, בריחוק מקום נהיה ציור מקום וזמן, ששם על ידי בחירה נכונה, בן אדם מגלה את מלכות השם למטה בעולם הזה. עכשיו הנשמה למעלה בשמיים, היא הבת מלך, היא האישה, היא המלכות. האישה היא המלכות, והנשמה זה המלכות. המידה האחרונה מהעשר ספירות, שעליה עומדת כל הקומה. יכול להיות לך תורה, תפילה, יראת שמיים, כבוד מאנשים, איפה שאתה הולך, פורסים לך שטיח אדום. מלמטה אתה צריך אישה שהיא תחזיק את כל הקומה הזאת. היא בסוף, לא רואים את האישה בפריים כל היום, היא בבית, בירקתי ביתה, אבל עליה עומדת כל הקומה. בן אדם שקם בבוקר ואשתו הכינה לו נס קפה מוקצף וכוס זכוכית, ככה קצף. שלוש, ארבע עוגיות, קמח מלא. בעלי, שיהיה לך יום כמו הבהירות של השמיים שתבורך, אמן. תשמע, הוא יוצא מהבית, איפה שהוא מצביע, הופך לזהב. אבל אם היא מגלגלת אותו בשלוש לפנות בוקר ואומרת לו, יזבל, חברים שלנו נסו למיקונות ואתה לקחת אותי לטבריה. מה זה החיים המרורים, הזבל האלה? הוא יכול ללכת וכל הזהב שיש לו יהפך לנחושת יצוקה. יחליד. יחליד. אנחנו בשמיים ראינו את הקדוש ברוך הוא. הנשמה ירדה למטה. הנשמה כדוגמת האישה, שזה מידת המלכות. אנחנו מחויבים לה כמו שהיא הייתה בבית אביה בסיבוב הקודם. יש לחלק בעניין של האמונה שתי חלקים. יש אמונה שכלית ויש אמונה רגשית. באמונה השכלית, עכשיו אני אשאל אותך, משה, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? מה השאלה? מה, אתה מבייש אותי שאתה שואל אותי שאלה כזאת? מאמין בהשם? מאמין בתורה? בטח שאני מאמין, מה אתה שואל בכלל? משה היקר, האם אתה מרגיש בלב שלך שעכשיו שאנחנו יושבים בשיחת חברים, השם יתברך מוחל לך כפיים בשמיים ואומר לכל הצדיקים, תראו את משה, במקום עכשיו לשבת ולראות האח הגדול, הוא הלך לשיעור תורה, אפילו שאין לו חשק כל כך, תראו את הבן שלי איך הוא מתאמץ לכבד אותי, וכל המלאכים שרים לך עכשיו בשמיים ושמחים לך. אתה מרגיש את זה בלב? לא תמיד. האמונה המחשבתית היא בהירה, התפילין של ראש מפוארים. האמונה הרגשית לוטה בערפל, התפילין של יד צריכים בדיקה. איך אנחנו עושים שלום בין התפילין של יד לתפילין של ראש? שכמו שהאמונה השכלית שלנו מפוארת ונאמנה, אז גם האמונה ההרגשית שלנו תהיה יפה, חזקה ואיתנה. רבי נחמן אומר בתורה סמך ב' יש כמה וכמה עצות. קודם כל רבי נחמן אומר, המפסידים של האמונה. כל דבר יש לו את המפסידים שלו ויש לו את הבנייה שלו. המפסידים של האמונה, רבי נחמן אומר,
זה לא לדבר על השם יתברך בדיחות או כפירה, אפילו בצחוק ובשיחות הרן. אפילו בצחוק לא להגיד בדיחות על הקדוש ברוך הוא. כמו אלה שבאים אומרים לך, מה? מה אתה נשאר לשיעור אחרי התפילה? שיעור תורה מביא פרנסה? אתה מכיר את הדיבורים האלה של העולם? מה אתה עכשיו הולך להביא את אבא שלך לבית מהעבודה? זה יביא לך פרנסה? עם החסד הזה תקנה בית? שיבוא במונית. זה רבי נחמן אומר, דיבורים שפוגמים את האמונה. לפעמים נראה לבן אדם, אני חזק, זה לא יפגע בי. יכולים לדבר מה שהם רוצים. יכולים לדבר מה שהם רוצים, זה לא יפגע בי. הוא לא יודע שהדיבור הזה נמצא לו בפנימיות הלב, ומתי שהוא יהיה חלש, ששם הוא הכי צריך את האמונה, הדיבור הזה יתנקם בו ויבאס אותו, כי אז הוא ימצא את עצמו חלש מכורח זה שהוא שמע קושיות על האמונה. כמו אישה, בן אדם פוגע בה, אומר לה, אשתי, וואלה, אחרי 4 לידות ירד פלאים, זה לא מה שהתחתנתי איתו. בסדר. היא ממשיכה לשטוף כלים, ממשיכה את המחזור של היום יום, פתאום אתה הולך לאיזה אירוע משפחתי, אתה רוצה את אשתך לידך מדויקת, נבע בקודש, כל הדודים והדודות עליך, ואשתך פרצוף של ינשוף זוהם, ככה. אתה אומר, מה, אני רוצה להתפאר בך, זה אח שלי מתחתן. קרבה ראשונה, מה באת לי כמו איזה פיליפינית? כאילו אתה עוזרת בבית. פרצוף רע. מה קרה? מתי שאתה הכי צריך אותה, שתהיה סמוכה וקרובה אליך. לכן החלוק לו ברבים, מול הסביבה. אתה רוצה לשמוח, להראות שיש לך אשת חיל, שאתה המשפחה שלך מוצלחת. אז השאלות שביאסת אותה, מתגלים לה בלב, והיא אומרת, זה מצג שב, הוא סתם קשוש. אני לא מכבדת אותו. מתי ש... זה האמונה. שמעת עליה קושיות? צפה פגיעה בזמן שאתה הכי צריך אותה. פתאום משהו כואב, איפה האמונה? איפה האמונה? שמעת עליי קושיות? שאתה צריך אותי, אני הולכת לטייל. בגלל זה צריכים לשמור על האמונה, לכבד אותה. איך אומר שלמה המלך עליו השלום? האלוקים בשמיים ממעל, והאדם על הארץ מתחת. יש את הנמלה הקטנה שרוכשת על האדמה, היא רואה את הגרגיר הקטן שעומד מולה. מטר קדימה היא לא יכולה לראות. אנחנו פה, אלוהים בשמיים ממעל, צריכים לפתום את הפה, לפתום את הפה, לא לחשוב ולהקשות על הקדוש ברוך הוא קושיות. מי אנחנו? הוא בשמיים, אנחנו בקושי רואים את האותיות בספר, את הכוס בירה, את הכי קרוב אלינו. רבי נחמן אומר, לא להקשות קושיות על הקדוש ברוך הוא. לכבד את אלוהים, אני לא מבין אותך, אני למטה, אתה למעלה, הכבוד שלך שאני אסתום את הפה איפה שצריך. למה הייתה שואה? איזה ביצים נהיו לך לשאול שאלות כאלה? מי אנחנו לשאול שאלות כאלה? כואב. מתפללים לעילוי נשמתם. הם עטרה לראשנו. הלכו על כל עם ישראל, זכותם תגן עלינו. אבל לשאול שאלות, קטונו. זה עבודה קשה. זה עבודה קשה, אבל רבי נחמן מביא משוואה. רבינו אומר שבפרו הם קיבלו עבודה קשה. אז זה עבודה קשה, הוא אומר שזה עבודה קושה. נכון. זה כל עבודה קשה. יצר הרע עינה אותם בעבודה קשה, יפה מאוד. רק שאלות, שאלות קושה. משה הביא פה נקודה יפה, כתוב שפרו עינה אותם בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. בעבודה קשה, עבודה קשה זה הקושיות. יצר הרע. עכשיו רבי נחמן אומר, אני יכול לעמוד? רבי נחמן אומר, רבי נחמן אומר, לא, שיצלם אחרי זה,
זה כמו רוח, בלי ראש. רבי נחמן אומר, אתה שומע? לחיים. לחיים. הנה הרב אמיר הגיע. אמיר, השם יברך אותך. שים לי עוד כוס, אני צמא. זה בירה משמחת. שתית מהפה? כן. שתית מהפה? לא, מהאף. לא יודע, יש לו כוס, נפלה לו. אז רבי נחמן אומר, אתה שומע? זה קושיות סוג אחד, שזה קושיות בהנהגה האלוקית בשמיים, איתם לא נכנסים. יש עוד סוג קושיות שאותם אפשר לתרץ ומצווה לתרץ. בן אדם אין לו אישה, צריכים לפתור את זה. בן אדם קשה לו בפרנסה, צריכים לסדר את זה. בן אדם הבריאות שלו לוטה בערפל, צריך ליישב את זה. בן אדם אשתו התקלקלה לו, צריכים לאזן את זה. זה קושייה שצריך לפתור. איך פותרים? בתפילה ובעבודה נכונה. אבל רבי נחמן אומר, גם הקושיות שאפשר לפתור, לפעמים נסתמים שבילי השכל, והבן אדם לא יכול לתרץ אותם באותו רגע. אז גם הקושיות שאתה יכול לפתור, תדע למצוא את הזמן הנכון לפתור אותם, ואל תדחק את השעה. גם להם תשתוק כל רוב הזמן. רק תחכה לחלונות לסדר אותם. אל תלך עם תסביכים. זה המהלך הראשון, הקושיות שפוגמות האמונה. מחולק לשתיים, קושיות שלא נכנסים להם בכלל, שזה שאלות בהנהגת הבורא בעולמו. סוג שני בתוך הקושיות, קושיות שאפשר לתרצם וצריך ליישבם בכל מיני צדדים ואופנים, אבל צריך למצוא את הזמן, כי לפעמים נסתמים שבילי השכל, וגם אותם אי אפשר ליישב באותו זמן. ברוך הבא. אומר רבי נחמן, עכשיו התיקונים של האמונה, יש שם 3 או 4 תיקונים, נגיד מה שאנחנו זוכרים, כי אין לי פה את הדף. רבי נחמן אומר, תיקון ראשון לאמונה, לא לאמונה השכלית, לאמונה ההרגשית בלב, לדבר דיבורי אמונה. האמנתי כי אדבר. אצל כל העולם זה הפוך. מה הם אומרים? אם אתה מאמין בהשם, לך תתבודד. רבי נחמן אומר הפוך. לך תתבודד, זה יגדיל לך את האמונה בהשם. האמנתי כי אדבר. עכשיו, חוץ מהדיבורים של ההתבודדות, איך קונים אמונה, רבי נחמן אומר? על ידי דיבורי אמונה. מה הכוונה? אתה צריך לדבר בין שאתה מדבר עם עצמך ובין כשאתה מדבר עם אחרים. השם שמח בי, השם אוהב אותי, השם רואה אותי, השם היה נותן לי את אותה פרנסה גם בלי סוג העבודה הזאת. לא העבודה מביאה לי פרנסה, העבודה זה סוג של תחפושת שדרכה הקדוש ברוך הוא מתחפש ומביא לי. אם לא היה זה, היה זה. ואם לא זה, היה זה. בדיוק אותו סכומים שהתגלגלו לפתחי. נחמן, נחמן מאומן. מחבואים. מה זה מחבואים? כל פעם הקדוש ברוך הוא מביא לך את הפרנסה בצורה אחרת, ואתה צריך להגיד לו, השם, גם מאחורי העסקה הזאת, אתה מביא סטיפה את העסקה, זה אתה, גיליתי אותך. עכשיו באה העסקה מהצד השני, שונה לגמרי. תרכובת שונה. אתה מסיט אותה טיפה ואומר לו, הנה גם אתה פה. הבנת? זה נקרא לשחק מחבואים בדרכי ההשגחה העליונה. למצוא את הקדוש ברוך הוא מאחורי הפעולות המשתנות. וזה על ידי דיבורי אמונה. אמונה. אבל זה משהו שצריך לעבוד עליו? בטח, חייב. זה לא כזה שאמרת עכשיו. הרי אם אתה מבין פעם אחת שזה מהשם, אתה כבר לא צריך לעבוד עליו. הבנת, אמר, חילקנו, אתה שואל יפה. אבל זה החלוקה שהתחלנו איתה את השיעור בין האמונה השכלית
לאמונה ההרגשית. באמונה השכלית מספיק פעם אחת. איך אמר מישהו? יום אחד האישה באה לבעל, אומרת לו, בעלי, אתה אוהב אותי? למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? אמר לה, אמרתי לך פעם אחת שהתחתנו, אם יהיה שינוי, אני אודיע לך. אין שינוי, אמרתי לך, זה על אותו תקן. האמונה השכלית פעם אחת זה נעול. האמונה ההרגשית, אמרנו, היא כמו האישה. היא צריכה עמדה, עוד פעם. אתמול היית בהתבודדות, הרגשת מלך. הרגשת שאתה פה והשם לא פה. לא זב ממך, צמוד לקירות לבך. אתה קם בבוקר, אתה מרגיש מומר הרבה פעמים. כמו כומר. אין לך חשק להניח תפילים. אתה מטומצם אותה. לא בא לך להתפלל. למה? האמונה השכלית נשארה. ההרגשית, בגלל שהיא מטבעה חלשה, ומאורעות הזמן מחלישים אותה תמיד. היא כמו האישה, היא צריכה חיות וטיפוח יומיומי, וכמה וכמה פעמים ביום, בכמה דרכי העבודה, לטפח אותה ולהרחיב אותה ולאמץ את לבבה. הבנת? שנזכה לעשות את זה. קל לדבר, קשה בקרב, זה לא צחוק. אבל זה שווה, כי החברה הכי טובה של הבן אדם זה האמונה. איפה שכולם לא יהיו איתו, היא תאמץ את לבבו. עצה ראשונה אמרנו לדבר דיבורי אמונה. האמנתי כי אדבר. כשמדברים דיבורי אמונה, האמונה מתחזקת. מה זה לדבר דיבורי אמונה? דוגמה, השם אתה אוהב אותי. השם אתה רואה אותי. כשבאתי עכשיו להגיד שיעור תורה, זה לא מובן מאליו אם אני אגיד שיעור תורה או יראה גיא לרר במסך. לא. זה שאני פה משמח אותך. כשאני רואה גיא לרר אני מבאס אותך. פה אתה שמח ושם אתה פחות... כי אם אתה אותו דבר, היא לא משנה מה עשית, כמו פועל שבין לילה היה ובין לילה עבד, אז למה משקיעים בתורה מצוות ומעשים טובים? מה זה משנה? כן תעשה, לא תעשה. אם זה אותו דבר וזה לא שווה, אז למה אתה עושה? המוטיבציה שלך, אתה כבר חי על העדים. צריך חיות חדשה כל פעם. לדבר דיבורי אמונה עם עצמך, בהתבודדות, לחזק את האמונה ההרגשית, זה יעשה לבן אדם פלאות. עוד תיקון לאמונה בסייעתא הדשמיא. זה סוכריות. איך? כשזה מתחזק, אתה אמונה לקרוא עצות. לקרוא ספר ליקוטי עצות? חברים, משה הביא עוד עצה, לקרוא ספר ליקוטי עצות. על ידי ספר ליקוטי עצות, הוא אומר את זה בשם חבר שלנו, נתן היקר, שהם יחזק אותו ברפואה שלמה. אמן. ספר ליקוטי עצות מחזק את האמונה. למה? העצות של הצדיק זה המים שמגדלים את האמונה. עוד עצה לאמונה, יצחק היקר, רבי נחמן אומר על ידי תענית, שאתה צם ביום כיפור, מתחזק אתך האמונה. למה? יום רגיל, תראה איזה משוואה, תראה רבנו, מה השם חנן את הצדיק הזה שזכינו בו ככה, מן ההפקר. יום רגיל, אח שלי היקר, שאתה אוכל את הגבינה 65% בבוקר, עם הממרח של העטלף, המפחידה הזאת. כשאתה אוכל את הפת שחרית שלך בבוקר עם הגבינה השמנה, מה קורה? האוכל יורד להצטומוך על הקיבה, החלק העיקרי הולך למוח, המוח יונק תחילה, אחר כך הלב ומתפזר לשאר האיברים. כשהמוח אוכל ראשון, מה קורה? מה אמרנו? במוח מה נמצא? כל הקושיות. על ההנהגה העליונה. בגלל שמפה המוח יונק את החלף של האוכל, מתגבר הצד של הקושיות בבן אדם. יום של צום, הבן אדם לא מכניס אוכל. המוח צורח, היי, היי! אין מי שיחזק לי את הבלבלות שלי, את הקושיות שלי. המוח נחלש, הלב מקבל כוח לחזק את האמונה ההרגשית מול הקושיות של האמונה השכלית. רבי נחמן אומר, אבל תשמע, תענית עושים 6 פעמים בשנה. איך נקבל את התיקון של הצום כל השנה? שבן אדם משתדל לא לאכול לפני תפילת שחרית, זה נחשב לו לתענית שעות.
והתענית הזאת עושה את כל התיקונים של תענית שלמה של יום הכיפורים. ואיך שהבעל שם טוב, סליחה. כבוד. הוא יבטיח. הוא יבטיח שמי עושה מגווה בבוקר לפני התפילה, אז זה נקרא כל היום שלו כמו תענית. כן, שמעתי את זה. נתן גם. בגלל זה בחב"ד, אצלנו הם פותחים את המקווה רק עד תשע. עד תשע בבוקר. אתה טובל, הם אונסים אותך על הדיבור הזה של הבעל שם טוב. או תיקון לאמונה, תיקון מחילה. או תיקון לאמונה, התיקון האחרון. הוא מצא דורבן בהתבודדות. או תיקון לאמונה, התיקון האחרון. רבי נחמן אומר, על ידי קירוב רחוקים, השכינה מתקשטת בקישוטים דלה רבו. השכינה מתקשטת בקישוטים שלא היו לה. כמו שיש עניין לקשט את הקלה ב-24 קישוטים. שזה עניין של ה-24 ספרים, תורה נביאים כתובים, שמי שזוכה ללמוד אותם, מקשט הקלה את השכינה העצמית שבתוכו. 24 קרת. על ידי שהבן אדם מקרב רחוקים שאין להם אמונה, עכשיו אתה מדבר עם איזה חבר שאין לו אמונה, אתה לא חייב להגיד לו, יש מלך לעולם. כי אם הוא יריח אותך מדבר דיבורי אמונה, הוא יחשוב שאתה כופה עליו, ובא לבאס לו את הכיף של החיים שלו, שגם ככה קשה לו בחיים, וכולם יודעים שהוא לא מאמין. הוא חושב שאתה מכניס לו את זה בכוח, הוא יתרחק. אתה תדבר איתו דיבורים טובים. השתבח שמו לעד, איזה חיים טובים. הנה ברוך השם נגמר הקורונה, 5 מיליון התחסנו, המשק מתחיל לחזור, השמחה שבלב מתחילה להנהיר בפנים. מה שהוא רוצה לשמוע. כן, דבר איתו מהטוב, אבל עם ריח טוב. טק, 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 תביא לו נגיעות של אמונה. מה קורה? אתה הכנסת אמונה בגוף שאין בו אמונה. הלב שלך, שהוא כמו גוף בלי אמונה בהרגשה, מידה כנגד מידה, השם שם לך אמונה בלב. אתה מחזק בחוץ, מחזקים לך בפנים. רבי נחמן אומר ככה בתורה עין ב', גם בעניין ההתקרבות עצמו להשם יתברך, יש יצר הרע גדול. כלומר, שלפעמים ריבוי ההתלהבות חוץ מהמידה ומהיצר הרע. כי זהו בחינת פן יהרסו, וכמבואר גם במקום אחר, כי יש יצר הרע גדול כשמתחיל להתקרב להשם יתברך. ועל כן בשעת מתן תורה, הזהיר השם יתברך למשה, רד העת בעם, פן יהרסו אל אדוני לראות. כי ישראל היו אז במעלה גדולה, והוצרכו להזהירה מהיצר הרע שיש בהתקרבות להשם יתברך. רבי נחמן אומר פה בכוכבית, במאמר מוסגר, בתורה עין ב' הוא מביא שיש 3 סוגים של היצר הרע. רוב העולם היצר הרע שלהם הוא היצר הרע, כמו של כולנו, האב, הגשמי, שבא מאחירות הדמים, אדם מלוכלך, יש לנו דם בגוף. כל העצבים באים, רבי נחמן אומר, מדמים שלא עבדנו בהם את השם יתברך. איך פעם נתן אמר לחברים, דם זה גם כסף. ממון. ממון, דמים. אמר להם, אתם צריכים לתת כל כך הרבה צדקות בשביל ההדפסה של הספרים של רבי נחמן ובשביל כל אנשי שלומנו לכל העניינים של הצדיק. עד שאתם תנקו את כל הדם בגוף, תחליפו את הדם התמה שלנו, את כל הדם, תחליפו, תוציאו את הדם, ייכנס חדש. עכשיו הוצאת את הדמים הראשונים, למה הוצאת אותם? אתה מאמין בצדקה. תוציאו, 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 תחליפו את כל הדם בדם קדוש חדש. שנזכה בעזרת השם. אז רבי נחמן אומר, בעניין ההתקרבות עצמו להשם יתברך, יש יצר הרע גדול, שהוא מתבטא באיזה נקודה? בעניין של ריבוי התלהבות חוץ מהמידה. יש יצר הרע רגיל שאומר לך, מה עבדת כמו כלב כל השבוע? בוא לים שבת, שיסרף העולם. תקום באפר, אבטיח גדול, צדנית כבדה, שפרה קילו, בוגי העלון ביד, אדרה, צה. תהנה, בגדי ים, שמש, מתקות, חברים.
שגם העולם הזה ייגמר, תהנה. גם ככה אתה מתחיל להלבין, תרביץ, אה. זה היצר הרע השחור. הוא בא עם בגדים של כומר, ואומר לך, אתה יהודי, בוא תהיה גוי. זה היצר הרע של רוב העולם שלא התקרבו ליהדות. עכשיו אתה כבר מתחיל להתקרב, בא לבית כנסת בשבת, כל יום קורא קצת תהילים, מתחזק בעבודת השם. עכשיו אתה רגיל כל יום לקרוא שתי מזמורי תהילים, קצת יותר מחודשיים אתה מסיים ספר. יום אחד יצר הרע אומר לך, תשמע, אתה קורא שתי מזמורים, זה נותן לך מה זה הרגשה נעימה. אם אתה תקרא ספר שלם, אם עלית ב-10% בפרנסה בשתי מזמורים, תקרא ספר שלם ביום, אתה תקנה אוטו כמו מטוס, משהו מיוחד. אתה אומר, וואלה, יאללה, תשמע, זה נשמע לי משהו. השתיים עשו לי פלאים, ספר שלם זה בומבה. לך תדע איזה הרגשות אני אקבל בלב, אני אהיה כמו אורות, אורות מאופל. קורא יום אחד את כל הספר בכל הכוח, יום שני אתה קורא אותו ב-60% כוח, ביום השלישי אתה שם את הספר בספרייה, אתה יודע, יש קומות בספרייה, אתה שם אותו מאחורה, אתה שם אותו הפוך. למה שבטעות לא תראה אותו? למה? 3-4 שנים אתה לא יכול לגוע בספר. נהיה לך טראומה מהספר. עכשיו זה, איזה יצר הרע זה היה? זה יצר הרע בא עם חלוק לבן. אומר, אני בכלל ממשפחת אבוחצירא, אח שלי. אני ממשפחת אבוחצירא. אני מרוקאי בכלל. אה? חדר בתשובה, אמר לו, אני חבר שלך, זהו, מה? מה קורה? זה ריבוי ההתלהבות חוץ מהמידה, זה עושה טראומה בנפש. מה זה עושה לנפש? עכשיו אני אקח את הבקבוק בירה הזה, זה 330 מל. כוס יכולה להכיל 200. אני אשפוך הכל לתוך הכוס, מה יקרה? הכוס תתמלא על כל גדותיה, השאר יישפך. בסדר, שישפך. מה קורה? מישהו צריך לנקות את הזבל הזה. קרתה פה פעולה לא נעימה. אתה, האישה, יבואו לחלוחים, יבואו נמלים. הנראות לא טובה, זה מגיעים, זה לא טוב. אתה עושה פעולה בנפש, שהיא מעל הכלי הנפשי שלך, אתה אומר, בסדר, אז אני קצת מבואס אחרי זה, אכבאתי. זה לא קצת מבואס. אתה לא יודע איזה פעולה לא טובה, קוראת לבן אדם לטווח הרחוק. בגלל זה תמיד ההתחזקות צריכה להיות במידה ממוננת. טיפה פחות מכל הכוח. הכהנים בבית המקדש היו אוכלים בשר של קודש. עכשיו בן אדם הביא קורבן. חלק נשרף על המזבח וחלק הולך לכהנים. זה נקרא בשר קודש. עכשיו אתה הולך לכהן, אומר לו, תשמע, אם הבשר הזה כל כך קדוש, שיש לך מצווה בתור כהן לאכול מהמזבח את הברכה הזאת, תן לי איזה חתיכה מעלייה. אני אוכל אותה בליל שבת אחרי הדג. איך תדע איזה הרגשות טובות אני אקבל בלב? אומרת ההלכה, הבשר של הכהן קודש לכהן. אם בן אדם זר אוכל אותו, זה יותר גרוע מלאכול חזיר בהלכה. למה? אם אתה לא כהן, ואתה אוכל דבר שהוא בדרגה של כהן, זה פועל לך בנפש פגם ותומה כמו חזיר. כמו שחזיר אסור לאכול אותו כי הוא תמה, ותמה לא נכנס ליהודי, יותר מדי קדוש, זה גם מתהפך במשוואה לתמה, והורס את הנפש של היהודי. ואין בזה כללים. כל אחד לפי הנפש שלו, כל אחד לפי הנפש שלו צריך לעשות ניסוי ותהייה בינו לבין עצמו. אתה לא צריך לנסות לדעת הדרגה שלך. ראיתי אחד הצדיקים, השם ייתן לו רפואה שלמה, ישראל יצחק בזנסון בן פורטונה, אמר ככה, בברסלב לא היה, יש חסידויות
טוב, מה עכשיו? אתה בריבוי אור. קח מדבקה, תירגע. רגע, הבן שלי. הבן לפני הכל, תענה לו. בברסלב אין עניין להכיר את עצמך בתור עבודה עקבית לעניין הזה. אבל בברסלב, מרוב האורות שרבנו נותן לנו, וההתבודדות והשמחה, בתור מתנה לדרך אתה מקבל גם להכיר את עצמך. אין עבודה לעמוד עם זה ראש. מי אני? מה המצבי רוח שלי? כל הפסיכיאטרים הקליניים למיניהם החדשים. שיטה כזאת! שלוש שיטות ביחד! עזבתי רסמק, תשחרר אותי. איזה שיטה תעבוד עלינו? אנחנו כל יום, כל ה-DNA שלנו מתחלף, ה-DNA. אין לנו יישוב הדעת. רבי נחמן אומר, תקיים את העצות שלי, תזהה את הטריטוריה שלך בשביל להתקדם בצורה בהירה ועדינה, כמו הזקן. פעם ראית איך זקן עולה במדרגות? הוא עולה, שם רגל אחת, מחזיק את שתי המעקים, דופק! לראות שאין רעידת אדמה שזה בניין יציב, תמה 38, מחזיק, שם עוד רגל, מסתכל אחורה, קדימה, כמה נשימות! נא! מזהה את המדרגה שהוא נהנה מהמדרגה שהוא הגיע אליה. נרגע, מסתכל שהשקיות לא קרועות, ועוד פעם, אותו דבר, רגל, סיבוב, וחוזר חלילה. איפה הייתה את האנלוגיה הזאת? איך ראית את הזקן עושה את זה? ושמעתי את זה פעם, זה הסופה של הביבות של המדמת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. התגדל והתקדש שמי רבה. אמן. ואני רק יראו תה, ואמיר פרחות לבדה, ברוך כנבי, יתערב לשיחה. אמן.